בואו אני אגלה לכם סוד, אוטוטו חגים, אז מה לעשות אם אתם בעלי עסק ויש לכם עובדים ואתם רוצים לצאת לחופש אבל לא לדאוג לגבי העבודה ושבאמת העובדים ימשיכו לעשות את העבודה שלהם, או לחלופין, אתם העובדים שנשארים ורוצים לזכות בהעלאה, אז כדאי מאוד להקשיב לשיעור של היום, כי הרבה מאוד בעלי עסקים פונים אליי ואומרים, תשמע אלעד, האמת, ביני לבינך אני חושש לצאת לחופש, אתם מכירים את המשפט? כשהחתול לא נמצא, עכברים חוגגים, אני ממש שונא את המשפטים האלה, כי אני לא חושב שהעובדים שלי זה עכברים, ואני לא חושב שהם מחפשים לחגוג, אבל אני כן חושב שמנהלים צריכים לדעת איך לנהל את העובדים שלהם כדי לקבל את התפוקה שהם רוצים. ובואו נחלק את הכוח אדם שלנו לשלושה חלקים. אז יש לנו את הכוח אדם שהוא מה שנקרא, נקרא פריפורמר. אלה ממש 20% או אפילו פחות מכוח העבודה שלנו. אלה העובדים הביצועיסטים שאנחנו לא צריכים להגדיר להם מה לעשות, הם פשוט יודעים מה לעשות, אלה שמגדילים ראש, אלה שיוזמים, אלה שדוחפים, אלה שעושים הכל כדי שהעבודה תזרום כמו שצריך, אלה שלא צריכים הוראות. יש לכם כאלה? כי כאלה יש ממש מעט ואנחנו כל הזמן חולמים על למצוא אותם וזה לא קל בכלל, הרבה מאוד מהם בסוף הופכים להיות עצמאים כי הם בעלי יכולת כזו. לעומת זאת, 60% מכוח האדם שלנו נקראים דוארס, וכאלה שפשוט עושים. עכשיו, מה הבעיה עם דוארס? הם עובדים מדהימים, יש להם נכונות ממש טובה, אבל הם עושים רק שאומרים להם מה לעשות. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהרעיון הוא שצריך כל הזמן להפעיל אותם, וכבר נחזור אליהם, כי עליהם אנחנו הולכים לדבר היום, כי אלה רוב העובדים שלכם. ואחרונים הם מה שנקרא מקור פוטנציאלי לצרות, הם פעם עובדים, פעם לא עובדים, פעם עובדים טוב, פעם עובדים לא כל כך טוב, פעם עשו תאונה עם האוטו, פעם עובדים טוב, פעם הם חולים, פעם עובדים טוב, ולפעמים זה יכול להיות ליום, ליומיים, או אותו דבר הפוך לשבוע. ועכשיו בואו נבין איפה הבעייתיות שלנו. רוב העובדים שלנו הם doers, הם כאלה שעושים. זאת אומרת שצריך כל הזמן להנחות אותם. עכשיו, אם למעשה אנחנו לא משאירים להם רשימת פעולות ומשימות לתקופה שבה אנחנו לא נמצאים, הם יחפשו לסיים את הרשימה שלהם ולנוח. כן, שמעתם נכון, לנוח. אני אקביל לכם את זה למשהו שקורה אצלנו בבית. אנחנו נגיד ביום שישי, אני ואשתי מחלקים מטלות לילדים, וזה נקרא All Hands. יאללה, כולם ביחד מרימים את הבית על הרגליים לכבוד יום שישי, לכבוד הקידוש, ככה שנשב לנו בכיף סביב השולחן. ומה שקורה, כל ילד מקבל את המטלות שלו, אבל מה לדעתכם הילדים עושים ברגע שהם סיימו את המטלות שלהם? הם עושים אותם מאוד מאוד מהר, ואז פשוט נעלמים לחדר שלהם כדי לא לקבל עוד מטלות. אז הבנתם נכון, רוב העובדים שלכם הם בדיוק כאלה, אם קיבלו כמה מטלות או אם אין להם מטלות, הם באופן טבעי, אל תאשימו אותם, הם לא אנשים רעים, באופן טבעי הם מחפשים לסיים את המטלות כדי לא לעשות כלום, כדי לנוח, כדי להיות בטיקטוק, כדי להיות בפייסבוק, ולכן כל העבודה שלכם היא, כשאתם יוצאים לחופש, לתת רשימת מטלות מוסכמת, לוודא שהם מבינים, כי אחד התירוצים זה לא הבנתי את המטלה, אז לא עשיתי אותה ולא רציתי להפריע לך בחופש, נכון שאתם מכירים את זה? לתת רשימת מטלות לעבור, לוודא שהעובד מבין את הכל, לקבוע לו תיעדוף מאוד מאוד ברור, ולתת לו פעם וחצי מטלות ממה שאתה יודע שהוא יכול להספיק. למה? כי הוא ינסה לסיים כמה שיותר מהר כדי לא לעבוד, כי יודע שאתה בחופש, אבל למעשה אם תיתן לו הרבה מטלות, אז הכל יהיה בסדר, הוא יעבוד כרגיל, ולא שאני חושב שעובדים לא צריכים לנוח, אבל אל תשכחו שאנחנו משלמים להם כדי לעבוד, קצת הגיוני, נכון? אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה 1. לתת רשימת מטלות, 2. שתהיה פעם 1.5 מה שצריך בדרך כלל, 3. לוודא שהם מבינים אותה ממש טוב כדי שלא יגידו שהם לא הבינו, ו4. ממש חשוב לבקש תמיד דוח יומי בסוף יום, להגיד גם כשאני בחופש אני רוצה להיות רגוע ולא להיות עורות בענייני עבודה, שלח לי בבקשה דוח מה סיימת ומה עשית, וכך אתם תהיו בפיקוח שהכל מתקדם, תגידו גם יש לך שאלות, תטריד אותי, תשלח לי, תכתוב לי, הכל הולך להיות בסדר. וככה למעשה חברים שלי, אם אתם אותם עובדים בצד השני, ככה מתקדמים בשכר. אתם צריכים להיות העובדים האלה שמגדילים ראש, וככה תתקדמו בתפקיד ובשכר וברמת אחריות. אתם העובדים שמסיימים את המשימות, ככה מרוויחים יותר כסף, ולא מלחפש לסיים מהר מהר ואז לנוח. מקווה מאוד שאהבתם ושיהיה לכם חופשה מענה, במידה ואתם יוצאים לחופשה. אני הולך לטוס לאלפים, עוד פחות משבועיים, אולי המהירים מביניכם יספיקו אולי להצטרף אלינו, 5 ימים מטורפים. עם מכוניות על באלפים, ואני בטח רוצה להיות רגוע גם שם, אז חשבתי בשבילכם גם על השיעור הזה היום. שתפו אותו עם חברים, ואנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.